לאפס אותו. לא, הוא מספירה לאחור. זה ההגדרה. וואי, שימו בגוד, שימו בגוד. שימו. רק ריקים. פלסטינאים כאילו? כן. תראה, הגיע לפה. סטופ, יפה. אבל הוא לא מילה שווה בשווה. כן. עכשיו בקבוק הזה פשוט טיפה שונה. אז כן יש לך גם כאלה ש... את פה אין גם בסופה. You see, it's not going up to the אינדוקציה machine. פה היא צריכה לראות כל הזמן. תחזר את זה. הוא צריך, כאילו, צריך לבטל את זה. יש פה, כאילו, הוא צריך עוד פקק כזה ולשחרר פה פקק. זה לחץ של ראש שווה, כן. זה כיוונים, זה לא מפריע לי. הטעות היא פחות מ-50 מילי. כן, אבל זה נשאר בקבוק הזה. שישיר רואים את זה ממש... לפחות איזה 10 מהם.